היי, סליחה שנייה, סליחה. אפשר? שאלה? שאלה קטנה, אפשר? איך אני מגיע לרחוב הרצל? היי, את מכירה מקום טוב לאכול בו? נמאס לך שחברים שלך מצליחים לעשות את זה בקלות ורק לך אין מושג איך אתה מתחיל איתה? מרגיש שאתה מבזבז את הזמן שלך על הבחורה הלא נכונה? אתה חושש מהדחייה שלה ואז אתה פשוט מוותר? היית רוצה לדעת יותר מה נשים חושבות עליך? אז ממש ממש עכשיו אני מצלמת סדרת וידאו חדשה לגברים, שם אנחנו ניכנס אל מאחורי הקלעים של המאמנים והמדריכים שלנו ונראה איך הם עושים את זה מול נשים. ובנוסף תקבל הצצה נדירה לראש הנשי, מה היא חושבת עליך בכל שלב ושלב איתך מהרגע שאתה ניגש אליה. אז אם אתה רוצה סוף סוף להגיע להצלחה עם נשים וליצור זוגיות, אתה ממש לא יכול להרשות לעצמך לפספס את זה. יירשם בטופס שנמצא ממש לידי, ואני כבר מחכה לך בצד השני עם הסרטון הראשון. ביי ביי.